אנחנו עוסקים בעיקרון טור פוריה, אבל זה בדרך לטרנספורם פוריה. ובשיעור שעבר הגדרנו מהו טור פוריה. כלומר, הגדרתי את זה ככה, אם יש לי פונקציה שמוגדרת בקטע 0 עד 2 פאי. אבל דרך אגב, זה לא חייב להיות 0 עד 2 פאי, זה יכול להיות כל מחזור שהוא, זה יכול להיות באותה מידה גם מינוס פאי עד פאי. זה יכול להיות גם כל מחזור שאורכו 2 פאי. דרך אגב, למי שמוטרד לגבי השאלה האם זה סגור או פתוח בקצוות. האמת היא שזה לא משנה. אני אסביר מדוע. מפני שאין הבדל בין קצה פתוח לקצה סגור. זה אותו דבר. מבחינה מתמטית כמובן שיש הבדל בין קצה פתוח לקצה סגור, אבל מבחינה פיזיקלית אין שום הבדל בין קצה פתוח לקצה סגור, מפני ש... נכון. מפני שמבחינתי, אוקיי, כדי, אם אני שואל, בפיזיקה לעולם כל הקצוות הם סגורים, או לחילופין פתוחים, תבחרו אתם. אנחנו לא, כלומר בפיזיקה אנחנו מודדים, ואז מה? אוקיי, הגענו לאטום האחרון. אז הגענו לקצה או לא הגענו לקצה? זה כבר חסר חשיבות. ולכן, אוקיי, אבל אמרנו שטור פוריה הוא, אם יש לי איזושהי פונקציה f של x, אני יכול לכתוב אותה כסכום על מקדמים e ב-inx. לפעמים תראו פה מינוס. לא ממש משנה. זה אותו דבר. והסכום הזה הוא על n שווה ממינוס אינסוף עד אינסוף עם n'ים שלמים. איך מוצאים את מקדמי הפיתוח? מקדמי הפיתוח הם נתונים על ידי הנוסחה an שווה ל... או בואו נעשה את זה am בכוונה, 1 חלקי 2 פאי אינטגרל מ-0, או אינטגרל על פני הקטע. מ-x0 עד x0 פלוס 2 פאי, זה לא ממש משנה. dx, f של x, e ב... טוב, אם פה היה מינוס, אז פה יהיה פלוס. זה כל העניין, זאת אומרת, פה, אם אנחנו, אם פה יש מינוס, אז כאן יש פלוס. מה זה? לא כתבתי AM, כלומר כדי להבדיל שאני מדבר על ספציפית על אחד מהמקדמים, אני רוצה לדוג אותו, אז אני כופל ב... תבחרו מה הטור ותגידו לי ונחליט מה אנחנו עושים כאן. זאת אומרת, זאת הדרך שבה אנחנו דגים אותם. בואו... ראינו גם שלמשל, לפונקציה ממשית, ראינו שאם f של x היא ממשית, אז יוצא ש-am שווה ל-a מינוס m צמוד קומפלקסי. המקדמים am הם באופן עקרוני. בואו ניקח דוגמה. אוקיי, עכשיו, אוקיי, דוגמה שאני רוצה להראות, אז בואו נסתכל על, נניח, דוגמה נוחה זה, בואו נסתכל על גל מרובע. עכשיו, או לפני שאנחנו ניגשים לשם, ואני רוצה להגיד, אוקיי, לפני שאני ניגש לגל מרובע, ובמחזור כללי, אז ניתן לכתוב, כלומר אם יש לנו קטע, בקטע מבחינתי איזשהו x0 עד x0 פלוס l, אורך הקטע הוא l, אז כלומר f של x ניתנת לכתיבה כסכום
על AN E ב-I N כפול 2 פאי חלקי L X, אותו דבר, והמקדמים הם שווים ל 2 פאי חלקי L אינטגרל מ... מה זה? לא. אינטגרל מ-x0 עד x0 פלוס l, f של x, e בחזקת מינוס i, m, 2 פאי חלקי l, x. אז צריך להעיף מפה את השני פאי. אז 1 חלקי l. כן. מה? יש הגדרה לזה מינוס אינסוף ואינסוף לקצוות? קטע מינוס אינסוף. מה זה? אפשר להגדיר את זה? מאיפה באה השאלה הזאת? מה זה? אוקיי. התשובה היא יש, וזה נושא השיעור, קוראים לזה טרנספורם פוריה, סבלנות. אוקיי. אבל כאמור, בואו נסתכל על, כדוגמה, אז אני לוקח גל מרובע, כלומר, אנחנו נשאר בקטע 0 עד 2 פאי פשוט כי אין לי חשק. אוקיי, אז עכשיו, העניין הוא שנניח יש לי את הפונקציה הזאת. עכשיו, אנחנו אמרנו, הפיתוח הזה הוא פיתוח מחזורי, והוא מייצר את הפונקציה המחזורית. כלומר, אני הולך להסתכל, הרי הפיתוח הזה הוא פיתוח בפונקציות מחזוריות עם מחזור של 0 עד 2 פאי. זאת אומרת שהדבר הזה מייצר, אם אני מתעלם מהעובדה שפיתחתי בקטע מ-0 עד 2 פאי, הוא מייצר משהו שבקטע ממינוס אינסוף עד אינסוף הוא פשוט מחזורי עם מחזוריות של 2 פאי. עכשיו, אז אני מסתכל עכשיו, אם כך, על איזושהי פונקציה מחזורית. לקחנו גל מרובע, הנה הוא. אפילו כדי שיהיה לנו נוח, הוא גל מרובע עם מחזור של חצי. זה לא חייב להיות. עכשיו, את הגל הזה, קודם כל אני יכול להחליט איפה אני שם את האפס. אבל אני מספר לכם, האפס נמצא לצורך העניין פה. הנה, זאת הנקודה של t שווה 0. יותר מזה גם נעשה את מערכת הצירים אפילו באיזשהו צבע אחר. זה הגל שלנו. והוא יהיה... לא יודעים, נו, נעשה את הציר פה. אוקיי. אז זה הרגע T שווה 0, וכעיקרון, הנקודה הזאת היא פאי, הנקודה הזאת היא פאי חצי, הנקודה הזאת היא מינוס פאי חצי, כאן מינוס פאי. עכשיו, אני יכול לבחור כל מיני סוגים של מחזורים. אני יכול לתאר את הפונקציה הזאת בקטע מ-0 עד 2 פאי. T או X, במקרה הזה הציר האופקי הוא... זה הציר F של X, וזה ציר X. אז יש לנו, אז את ה... ועכשיו אני יכול לבחור, ודרך אגב יצאו טורים שונים. בקצת. אז בואו נעשה את זה פעמיים. כלומר, בואו פעם אחת נפתח, נמצא את הטור עבור הפיתוח כשאני מפתח בין 0 ל-2 פאי. ופעם אחת כשאני מפתח ממינוס פאי עד פאי. מה? דרך אגב, אוקיי. נכון. עכשיו, האמת היא שבמקרה הזה, לא, סליחה, אני הולך לפתח שני מקרים, וזה לא
לא ממינוס פאי עד פאי ומאפס עד שני פאי, אלא פעם אחת ככה ופעם אחת ככה, כשהגל שלי נראה כזה. תחליט איך אתה מפתח. עדיין אני הולך ובשני המקרים אני הולך לפתח ממינוס פאי עד פאי. אוקיי, בשני המקרים אני הולך לפתח ממינוס פאי עד פאי. כלומר, הנקודה היא הנה. טוב. אז, כאמור, אוקיי, אז מה הם המקדמים? אז בואו נראה, במקרה הראשון אנחנו יודעים ש M שווה ל, אוקיי, 1 חלקי 2 פאי אינטגרל ממינוס פאי עד פאי F של X. F של X לצורך העניין תהיה פשוט 1, אוקיי, פה הערך הוא 1, אבל והאינטגרל לא יהיה ממינוס פאי עד פאי אלא ממינוס פאי חצי עד פאי חצי של F של X שזה 1 כפול E במינוס I M X DX. רגע, אתה פתר עכשיו עבור הגל הראשון? כן, מקרה ראשון. זה מקרה א', זה מקרה ב'. מה? אמרתי ממינוס פאי עד פאי ושמה, אוקיי, אז כעיקרון אני צריך לעשות פה, בואו נעשה את זה קצת יותר מסודר. בהתחלה זה ממינוס פאי עד פאי, ופה כתוב F של X, נכון? אבל F של X היא 0 בצדדים, והיא 1 בקטע ממינוס פאי עד פאי. אז זאת אומרת שזה שווה ל-1 חלקי 2 פאי, אינטגרל ממינוס פאי חצי עד פאי חצי, של 1 כפול E במינוס I M X DX. כלומר, זה E במינוס I M פאי חצי מינוס E בפלוס I M פאי חצי חלקי I M E מינוס ואחד חלקי שני פאי בחוץ וזהו. או חצי אם הם שווה אפס. מה? אם הם שווה אפס, בסדר, כן, נכון. זה עבור, זה A M שונה מ-0 ו-A 0 הוא חצי. רואים למה A 0 הוא חצי? לא, אי אפשר להציב פה M שווה 0. מה? מסתכלים על זה, עבור M שווה ל-0, זה פשוט האינטגרל ממינוס פאי עד פאי על F של X חלקי 2 פאי. אז האינטגרל הזה הוא. מה זה? בסדר, אבל והדבר הזה הוא, אוקיי, מה שכתוב פה זה מינוס, מינוס סינוס. מה? לא. חברים, שנייה. אין פה X. אינטגרל על 1 של DX זה X, הוא ציווה את הגבולות, זה 2 פאי חלקי 2 פאי. למה חצי? כי האינטגרל הוא לא ממינוס פאי עד פאי, הוא ממינוס פאי חצי עד פאי חצי. אבי, אתה יכול להסביר על ה-fx שבביטוי המקורי, איך בחרת אותה להיות אחד? פשוט כי זה מה שהיא. זאת הפונקציה שלקחתי, לקחתי גל מרובע. ולכן היא אחד רק בקטע ממינוס פאי חצי עד פאי חצי, זאת הסיבה שאלה הגבולות. אוקיי, אז הדבר הזה, כלומר, ויש לנו את AM, זה סינוס של M כפול פאי חצי,
חלקי M. בוא נראה אם חסר לי משהו. לא, המינוס הזה יסתדר ואז יהיה שני I וצריך פאי. אוקיי. עכשיו, חדי העין שבינינו ישימו לב שלכל M זוגי זה יוצא 0. חוץ מאשר ל-M שווה ל-0. ובאמת הרי E ב-I פאי חצי זה I. אוקיי? אז כאשר M הוא E זוגי, אז באמת באחד מהם כתוב פלוס I ובשני כתוב מינוס I, ואז ההפרש ביניהם הוא 1 או 2. וכאשר M זוגי, אז שני אלו הם אותו מספר. והם מבטלים אחד את השני. אז אם אתם מסתכלים על זה כמרוכבים, או אם אתם מסתכלים על זה בסינוסים, זה בסדר. לכל הזוגיים, כלומר, אז כל האיברים הזוגיים מתים, כל האיברים האי-זוגיים יוצאים 1 חלקי פאי M. נכון, נכון. זאת אומרת, אז A שני M הוא 0, ועבור האיברים האי-זוגיים זה נופל כמו 1 חלקי M. אוקיי. עכשיו, שימו לב. מה רציתי להגיד? אפשר. גם אתם יכולים. אז אוקיי. אז הטענה היא, אם כך, שהפונקציה שלנו, שהגל המרובע הזה, אפשר לכתוב אותו. אוקיי, יש שם את חצי, אבל לא חצי, אלא הוא פשוט חצי, ועוד סכום על M, או N, שיהיה N, ששונה מ-0, של מה? של סינוס M פאי חצי, או שאתם יודעים מה הוא. מינוס 1 בחזקת 2n פלוס 1 חלקי פאי כפול 2n פלוס 1 כפול e ב-i n e ב-i, לא, אותו דבר 2n פלוס 1 x. מה? הסינוס הזה, במקרה הזה, זה סינוס של משהו כפול פאי חצי. כל פעם שהמשהו הזה כפול פאי חצי הוא פאי חצי או מינוס פאי חצי, אז אנחנו מקבלים פה סינוס של פאי חצי, זה 1. למה אין שונה מ... לא, זה אחד שונה מאפס. אפס שונה מאפס. הרי העבר פה הוא 2N פלוס 1, זה מה שמופיע בעיד. בסדר, אז אין... טוב. אני יכול לתת. נכון. טוב, עכשיו. אוקיי. אתם יכולים גם לראות שהאיברים... לא, זה לא נורא. N פלוס 1, לא 2N פלוס 1, כאילו בחזקה. לא, זה צריך להיות 2N פלוס 1, אבל בואו, אתם יודעים מה, בואו, נעזוב את השטויות, נכתוב את זה כמו שאני. אני פשוט אכתוב את זה ככה. סינוס N פאי חצי, זה N שונה מ-0 באמת, חלקי N פאי, כפול E ב-I NX. עכשיו, משהו שכן צריך לשים לב, הפונקציה הזאת, סינוס n פאי חצי חלקי n פאי, היא פונקציה זוגית ב-n. נכון? ולכן אפשר גם לכתוב את זה
כלומר, אני יכול כל פעם להסתכל על האיברים של פלוס N ומינוס N. יש פה זוגות של איברים שהם פשוט, כלומר, יש כאן את האיבר סינוס N פאי חצי, חלקי N פאי, כפול E ב-INX פלוס E במינוס INX. נסתכל על צמד האיברים, N ומינוס N, ואז הדבר הזה הוא פשוט קוסינוס NX. קוסינוס NX עם 2 לפני, אבל זה לא מאוד מאוד חשוב. כלומר, אני יכול לכתוב את זה כחצי פלוס סכום מ-N שווה 1 עד אינסוף, על מה? סינוס N פאי חלקי, סינוס N פאי חצי חלקי 2 N פאי כפול קוסינוס NX. זהו. כלומר, כן. כן, עבור ה-N של מינוס N. כן. אז יש לך כאילו מינוס אחד מהאיבר למטה, ועוד מינוס אחד מהאיבר למעלה, אז למה זה כמו שמתבלסים? מה זה? כאילו יש מינוס... תעברי את ענייני הזוגיות של הסינוס והקוסינוס לבד, ותגיעי למסקנה. זה בסדר. כלומר, השתיים רוצה להיות במכנה. מה זה? השתיים, יש לך 2 במכנה. אם הוא צריך להיות במכנה, שיהיה במכנה. תשימו אותו שם. אנחנו מדברים, אני רוצה שתבינו קונספט. אנחנו לא... הנוסחאות שאני כותב על הלוח הן פלואידיות עד כדי פקטור 2 או פאי. אי אפשר לסמוך על שום דבר שכתוב על הלוח. תבדקו לבד. עכשיו. אוקיי. טוב. מה זה? ודאי שיש. הסכום הזה הוא סכום כולל N'ים שליליים. ולכן עכשיו אני מסתכל על הסכום הזה בזוגות איבר חיובי ושלילי, והזוגות האלו מרכיבים קוסינוסים. דרך אגב, אוקיי, ועכשיו, אז זה פתרון אחד. עכשיו אני רוצה להסתכל על הפתרון הזה. כלומר, עכשיו אותו סיפור, אני הולך כמעט להעתיק את מה שכתוב פה, ואני הולך לכתוב AM שווה ל-0. A0 נשאר עדיין חצי, אבל עכשיו, מקרה 2, או מקרה זה היה, אני לא זוכר קראנו לו, ב' או 2. כלומר, אנחנו עכשיו עם גל מרובע שמתחיל ב-0, פה זה פאי, וכאן זה 2 פאי. כאן הוא מתרומם שוב. עכשיו, אז במקרה הזה, AM הוא האינטגרל, 1 חלקי 2 פאי עדיין, האינטגרל מ-0 עד פאי עכשיו, ולא ממינוס פאי עד פאי, על f של x. e במינוס i n x, כלומר f של x הוא 1, אני פשוט כותב פה 1, ובמקרה הזה עדיין זה 1 חלקי 2 פאי, e במינוס i n x חלקי i m בין 0 לפאי, כלומר פה כתוב עד חלקי 2 פאי, ועכשיו אני, אוקיי, 1 מינוס E במינוס IM פאי, חלקי IM. ואם אני רוצה לכתוב את זה בערך באותו אופן שכתבנו קודם, אז זה עדיין 1 חלקי 2 פאי, ועכשיו פה למעלה אני אוציא פקטור I. ואני אכתוב את זה כ-i בחוץ,
e ב-i m פאי חצי מינוס e במינוס i m פאי חצי. לא, זה לא נכון מה שכתבתי אחר. יש מינוס במחנה, ואז הוא מוציא I. לא, בסדר, לא. שנייה, לאט לאט. טוב, אוקיי. אבי, זה לא אינטגרל ל-E ב-I-M-X. מה? אתה צריך להחליט עם איזה טור אתה עובד. דרך אגב, שנייה, יש משהו אחד. חבר'ה, אתם תראו בלי סוף טורי פוריה וטרנספורמי פוריה, פעם עם E במינוס INX ופעם עם E בפלוס INX. ואם אתם תחליטו שזה צריך להיות פלוס או מינוס ואני רוצה לדעת מה זה צריך להיות שם, אז אתם תישארו מבולבלים תמיד, כי בכל פעם אתם תחליטו שהבנתם ואז תראו את ההפוך. כי זה לא באמת משנה. אתה צריך לבחור קונבנציה ולעבוד איתה. ההבדל אם אתה עושה את האינטגרל עם פלוס E ב-IMX או מינוס IMX, זה בסך הכל להחליף את N במינוס N, אבל במילא N רץ ממינוס N סוף עד N סוף, אז זה לא ממש משנה. עכשיו, לענייננו, הדבר הזה הוא. בואו נעשה את זה, כן. נכתוב את זה ככה, 1 מינוס. מינוס 1 בחזקת M. חלקי IM, כלומר, שוב, הפלא ופלא, האיברים הזוגיים נופלים, והאיברים האי-זוגיים נשארים, ואפילו הערך שלהם נשאר אותו דבר, זה בסדר. מה זה? יש רק עניין אחד, וזה ה-I הזה למטה. כלומר, שימו לב, מבחינת המקדמים קודם, יצאו לנו אלו, ממשיים לגמרי. המקדמים במקרה הזה יוצאים כמעט אותו דבר. כלומר, מבחינת ערך מספרים אותו דבר, רק שלזה יש את ה-I הזה. כלומר, בעצם, זה, אלו אותם מקדמים, רק שמה שכתוב פה זה מינוס I כפול המקדמים של קודם. אז זה כל ההבדל. תסתכלו פה. הדבר הזה הוא דבר, הוא תופעה סטנדרטית בטרנספורמי פוריה ובטורי פוריה. אם מזיזים את הפונקציה, כל מה שמקבלים זה פאזה. מקדמי הטור מקבלים הזזה. עכשיו, כעיקרון זה אמור להיות ככה. הרי בסופו של דבר אני מפתח לטור את אותה פונקציה. המקדמים צריכים להיות אותם מקדמים. מה ההבדל בין המצב הזה כשזה באפס וזה מינוס פאי חצי עד פאי חצי לעומת המצב הזה שהאפס פה? עכשיו, וכעיקרון ה-I הזה אומר שבמקום לפתח בפונקציות קוסינוס של nx אנחנו נפתח בפונקציות סינוס של nx. כלומר, במקרה הזה, אם זה היה הפיתוח קודם, אז עכשיו, במקרה שבו אנחנו דנים, הפיתוח הוא פיתוח. והאמת היא שכמובן אפשר היה לדעת את זה מראש. מפני שאם הפונקציה שלי היא ממשית וזוגית, אז הפיתוח, ומחזורית כמובן, אז הפיתוח יכול להיות אך ורק בפונקציות זוגיות. ולכן אנחנו מפתחים אך ורק בפונקציות קוסינוס. לעומת זאת, אם אנחנו מסתכלים במקרה הזה שיש לי פונקציה אי-זוגית ומחזורית, אז באופן טבעי, הפיתוח שלי יהיה רק בסינוסים. ובמקרה הזה, אנחנו מקבלים בדיוק את אותו פיתוח, כלומר, הפונקציה f של x
שווה לאותו חצי ועוד סכום על n, אותו דבר, סינוס n פאי חצי חלקי שני פאי n, אולי בלי שתיים, מה שאתם רוצים, כפול סינוס של nx. עכשיו, ולכן בעצם, אתם יודעים, והפיתוח הזה והפיתוח ההוא הוא אותו פיתוח, רק עד כדי השאלה איפה מתחיל המקום, איפה התחיל האפס. אז מה זה? אוקיי, אז מה שצריך לעשות זה צריך לקחת את זה ולשים את זה בנוסחה ולאסוף את האיברים של פלוס ומינוס i ולראות. נכון. כן. המעבר שעשית מ-1 מינוס, מינוס 1, נכון לתת את ה-M לסינוס M פאי חלקי 2. מה? המעבר בין ה-1 חלקי 2, 1 מינוס מינוס 1 לחזקת M חלקי ה-M לאיבר עם הסינוס M פאי חלקי 2. תבדוק אם זה מסתדר. זה לא. מה? זאת אומרת, זה לא. כי הסינוס הוא רץ ממינוס 1 ל-1, ומה שרשום למעלה זה רץ בפעם 1, פעם 0. נכון, וגם זה פעם 1, פעם 0. פעם 1, פעם 0. לא, שם פעם 0, פעם 2. זה יש שם פי חצי. טוב. אוקיי, אז עכשיו אז אתם אוקיי. אז מה ש ראינו זה שאם יש לי פונקציה מחזורית עם מחזור L, אוקיי? זאת אומרת, פונקציה מחזורית. ואנחנו רוצים המעבר לטרנספורם פוריה. האמת היא שהתזכורת לגבי טורי פוריה הייתה, אני יוצא עם נקודת הנחה שאתם טורי פוריה כבר ראיתם ועשיתם כמה ואתם ומבחינתי הדבר הזה היה תזכורת, ורק תסתכלו עליהם טיפונת אחרת, אם למדתם אותם בסינוסים וקוסינוסים, אז תראו שאפשר לכתוב אותם גם ב-E ב-INX'ים. אבל החלק החשוב נמצא פה, אז אם אני רוצה לעבור מהטור, אז עכשיו אמרנו, תראו, יש לי איזושהי פונקציה. עכשיו אני אגלה לכם סוד, הפונקציה הזאת היא לא באמת מחזורית. אבל יש לה מה שנקרא finite support. מה זאת אומרת? היא שונה מאפס רק בתחום מסוים. אוקיי? כלומר, יש לי איזושהי פונקציה שנראית, לא יודע, היא נראית איזושהי פונקציה, לא יודע איך היא נראית, ככה, זה אלו הצירים. יש לנו את הפונקציה f של x, אבל בקטע מינוס, סליחה, בקטע שבין L0 למינוס L0 יש לה משהו, ובכל מקום אחר, בואו נעשה את זה חלקי 2, כדי שיהיה לנו מחזור של L0. כלומר, הפונקציה הזאת היא שונה מ-0 בקטע הזה, ובכל מקום אחר היא 0. אוקיי? כלומר, אני מספר לכם שהפונקציה שלנו F של X שונה מ-0 עבור x בין מינוס L0 חלקי 2 עד L0 חלקי 2, ובכל מקום אחר 0. טוב, ואני אומר לכם, טוב, אני רוצה לפתח אותה לטור פוריה. באיזה מחזור אני יכול לעשות את זה? עם איזה...
קטע, בכל אופן. אפשר עם אל אפס, זה נכון. כלומר, אני יכול להגיד, אוקיי, אני כותב... וזה אומר שאני מניח שיש לה מחזוריות, שכאילו פה הפונקציה הזאת חוזרת על עצמה. כלומר, אני עושה פה איזושהי המשכה מחזורית, ואני מניח שכאן יש את הפונקציה הזאת חוזרת על עצמה. ניסיתי לצייר את אותו דבר, אני לא בטוח אם יצא לי. וכלומר, אני יכול לכתוב לטור 1 חלקי L0, לא. סליחה. כן, אפשר לכתוב טור שהוא סכום על n, a, n, e בחזקת i, נעשה פה מינוס, מינוס, 2 פאי חלקי l, 0, n, x, וזה סכום על n, והיא בקטע ממינוס l, 0, ממינוס L0 חלקי 2 עד L0 חלקי 2. ונכתוב גם AN שווה ל... מינוס שווה ל... אוקיי. 1 חלקי L0 אינטגרל ממינוס L0 חלקי 2 עד L0 חלקי 2. F של X היא בפלוס I... 2 פאי חלקי L0 NX. זהו. עכשיו, זה נכון. אבל... מה זאת אומרת? אני סיפרתי לכם שהפונקציה הזאת היא 0 בכל מקום מעבר לפה. באותה מידה אני יכול לבחור גם, מחזור יותר גדול. כלומר, אין לי שום בעיה לבוא ולהגיד, טוב, הנה, אנחנו מסתכלים על זה שנייה, רגע, רגע, רגע. אני לא מפתח בין מינוס L0 חלקי 2 עד L0 חלקי 2. אני מפתח דווקא במחזור יותר גדול. הנה, ניקח פה L חלקי 2 שגדול מ-L0 חלקי 2. וכאן נשים את מינוס L חלקי 2. אין לי בעיה לעשות את זה. בקטע שבו אני מתעניין, שזה הקטע היחידי החשוב, הפונקציה הזאת היא אותה פונקציה. רק הנחתי שיש לה מחזור אחר, אבל במילא המצאתי את המחזור. אז זאת אומרת שאני אעשה על הלוח את מה שאני יכול, ואתם תאלצו לכתוב את זה מחדש. אני אומר שאוקיי, אין בעיה. עדיין יהיה פיתוח. הפיתוח יהיה פיתוח אחר. ודרך אגב, הוא יהיה גם פיתוח בפונקציות אחרות. כי קודם... היה לי E בחזקת I, 2 פאי חלקי L0. עכשיו המחזור השתנה. אופס. זה מחזור אחר. וגם המקדמים יהיו אחרים. אבל הדבר הזה עובד. כל הדבר הזה אני יכול לכתוב בכל מקרה. אוקיי? נכון. והם יתארו, הם לא יתארו בדיוק את אותה פונקציה. בקטע שבו אני מסתכל, הם כולם יתארו את אותה פונקציה, אבל מחוץ לקטע הזה הם יתארו פונקציות שונות, כי לכל אחת מהם יהיה מחזור אחר. מה זה? לא, אבל בוא נשאר פורמלית. זאת אומרת, מבחינה פורמלית זה בסדר. אוקיי, אז עכשיו אנחנו... כי אני רוצה עכשיו לקחת את גבולות האינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף. ועכשיו... אז מה אני רוצה להגיד לכם? אוקיי, אני רוצה לראות... עכשיו, אז בואו נראה מה קורה כאשר אני לוקח את L. כלומר, הפיתוח הזה הוא נכון לכל L. לא משנה איזה L אני מניח. אז אני רוצה לראות מה קורה כאשר אני לוקח את L להיות מאוד גדול. שימו לב, אני עדיין לא בכך אומר אינסוף, כי כאמור אינסוף לא קיים. אם אנחנו עושים אינטגרל על פני תחום מספיק גדול, אז אינסוף. אז אוקיי. אז מה קורה כאשר L נהיה גדול יותר ויותר?
אז באקספוננט נהיות פונקציות שהן מאוד דומות אחת לשנייה, נכון? כלומר, תכף, רגע, פה צריך להיות dx. מה זה? נכון. עוד שנייה אחת. אז עכשיו תראו, אני קודם כל רוצה להסתכל על זה. תראו, זה A של N, ה-A ה-N. עכשיו תראו, מה קורה כאשר L הולך ונהיה גדול יותר ויותר? אז פה יופיע 2 פאי חלקי L כפול N. אבל L הולך ונהיה גדול יותר ויותר. אז אני אקרא לזה, אני הולך לקרוא לדבר הזה Q. והדבר הזה אני הולך לקרוא לו A של Q. כי הם קשורים אחד לשני. עכשיו, עכשיו יש עוד משהו שאני רוצה שנשים לב אליו. עכשיו, היה משהו שהיו אנשים ששמו לב, וזה לכך ש... רגע, אבל פה עשית אינטגרל ממינוס L חלקי 2 עד L חלקי 2, בעצם אתה יכול לעשות את האינטגרל ממינוס L0 עד פלוס L0, כי בסך הכל הרי הפונקציה לא השתנתה. נכון? אז האינטגרל הזה הולך להיות פחות או יותר אותו דבר כל הזמן, רק אני הולך לחלק אותו כל פעם ב-L יותר גדול. זאת אומרת שכל ה-A'ים האלו בסוף הולכים לאפס. כלומר, כש-L הולך לאינסוף, אם אני הולך לקחת את L לאינסוף, אז המקדמים עצמם הולכים להיות אפס. הולכים להיות קטנים וקטנים וקטנים. טוב, אבל זה רק בגלל שלקחתי את המחזור לאינסוף. באותה מידה, אם אני אסתכל על האיבר L כפול AN, הוא לא הולך לאפס. הוא סופי. כי האינטגרל הזה הוא אינטגרל בעל ערך, נכון? הרי מה כתוב פה? שנייה, אנחנו נסתכל. אז אני רוצה להסתכל על L כפול A של Q, תכף, או נקרא לזה, בינתיים נשאיר אותו אפילו AQ קטן למטה. זה אותו N שהיה לנו קודם. זה אינטגרל מינוס L חלקי 2 עד L חלקי 2. אוקיי. ופה כתוב F של X E ב-I QX DX. עכשיו, מה אני טוען? אם לפונקציה הזאת יש כאמור ספורט סופי, אז האינטגרל הזה, אני באותה מידה יכול להחליף אותו במי מינוס אינסוף עד אינסוף. ספורט זה אומר תחום שבו הפונקציה איננה אפס. הספורט של הפונקציה זה התחום ב-X שבו היא לא אפס. כלומר, אז אם הפונקציה הזאת היא לא אפס פה, אז אני יכול לדבר. אוקיי, ועכשיו, הדבר הזה, הגודל הזה, הוא, בואו נברר מה הוא. הוא סופי, הוא לא תלוי ב-X, הוא תלוי רק ב-Q. והוא, זאת אומרת, והוא, כעיקרון, הוא הגבול של L כפול AQ בגבול ש-L הולך לאינסוף. והוא לא דוח. כלומר, אם המקדמים עצמם, אם הייתי מסתכל על מקדמי טור פוריה המקוריים, הם עצמם דוחים, פשוט מפני שאני צריך לחלק באורך המחזור, ואורך המחזור הולך ונהיה אינסופי. אבל הגודל הזה, הוא מזכיר את המקדמים, ואני הולך לתת לו שם. אני אקרא לו F טילדה של Q. בסדר? ותזכרו, זה היה... זה. עכשיו אני רוצה להסתכל על הפונקציה. זה רק שם, זאת הגדרה.
עכשיו בואו נסתכל על הפונקציה, על הפונקציה f של x. עכשיו, עוד דבר אחד, לפני שאני אדבר על הפונקציה עצמה, תסתכלו רגע. זה בסך הכל, הכל פה איזה שמות, אבל כעיקרון, מה קרה פה? אם אני נותן לכם איזושהי פונקציה f של x, אתם יודעים לחשב את הפונקציה האחות שלה, שהיא f tilde של q, זאת לא אותה פונקציה, פונקציה אחרת. על ידי ביצוע של האינטגרל הזה. עכשיו, שנייה אחת, והעניין הרציני הוא העובדה שככל שכאמור L הולך לאינסוף, הצעדים האלו הולכים ונהיים יותר ויותר קטנים, עד ששני פאי חלקי L כפול N אפשר לקרב אותו כרציף. אפשר לקרב אותו להיות רציף. כלומר, Q הוא לצורך העניין בינתיים פסאודו רציף, הוא באמת תכף יהיה ממש רציף. כלומר, לכל Q אני יכול למצוא את הדבר הזה. ככל ש-L הולך ונהיה יותר גדול, ככה Q'ים הולכים ויותר מצטופפים עד שבפועל הם נהיים רצף. עכשיו בואו נסתכל רגע על הפונקציה f של x, ואני רוצה לשאול, האם בגבול שבו L הולך לאינסוף, גם אותו אפשר לכתוב כאינטגרל? אז התשובה היא, אוקיי, אז אמרנו שזה שווה לסכום על n, an, עכשיו בואו אני אכתוב את זה, e במינוס i, 2 פאי חלקי l, n, x. אז אמרנו 2 פאי חלקי l כפול n, זה q. עכשיו אבל אני רוצה להפוך את הסכום לאינטגרל. אז אני רוצה לעשות את זה, אוקיי, אבל צריך לעשות. אוקיי, אז מה אני הולך לעשות? אני הולך לעשות את זה, את, מהאינטגרל, מסכום על n אני הולך לעבור לאינטגרל dq. אבל מה הקשר בין q ל-n? אני צריך להוסיף פה l חלקי 2 פאי. נכון? dq זה אחד, שני פאי. נכון. כן, dq זה המעבר מ-q, מ-q1 ל-q הבא אחריו, זה שני פאי חלקי l. אז זה, וכאן יש לנו את האינטגרל. כלומר, אני הולך להגיד זה בערך, או שזה שואף להיות. זה ממינוס l חלקי 2 עד l חלקי 2, אינטגרל dq. ונשאר פה an או aq. e בחזקת מינוס iqx. עכשיו, שימו לב אבל, אוקיי, aq, אמרנו הוא דוח לאפס, אבל למה הסתכלתי ב-l כפול aq? מפני שגם פה מופיע l כפול aq. נכון שהוא היה בחוץ, אבל אין לי בעיה להכניס אותו פנימה. כלומר, הדבר הזה הוא f tilde של q. כלומר, L כפול AQ זה F tilde של Q, ולכן אני יכול להגיד ש-F של X שווה 1 חלקי 2 פאי, אינטגרל מ-מינוס אינסוף עד אינסוף, עכשיו אני יכול לכתוב, DQ F tilde של Q, E בחזקת מינוס IQX. אז עכשיו, אני רוצה עכשיו שנשים לב למה קרה, אז מה שקורה עכשיו זה שאני מספר לכם שלכל, אוקיי, אז עכשיו בואו נראה מה מצאנו. אז אמרנו, גילינו את הדבר הבא, שכל, שיש צמדים של פונקציות. לכל פונקציה f של x, יש פונקציה אחות, f tilde של q. זאת טרנספורם פוריה של זאת. האחת, הם זוגות, זוגות פוריה. עכשיו, עוד שנייה. עכשיו, כעיקרון, ואנחנו יכולים לכתוב,
אם אני נותן לכם את F של X, אתם יודעים לחשב את F טילדה של Q. הנה, אני נותן לכם את F של X, אז אתם עושים חשבון. עכשיו תסתכלו שנייה. אני רוצה, אני הולך לכתוב את זה באופן שהוא טיפה יותר סימטרי. תראו, מה יצא לנו בינתיים? הנה, שתי נוסחאות. יצא לנו... זה, F טילדה של Q הוא ככה, ו-F של X, הקשר בין F של X ל-F של Q הוא כזה. דרך אגב, עכשיו אתם תראו, אני הולך לכתוב משהו כמעט אותו דבר. 1 חלקי שורש 2 פאי, אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, F של X, E במינוס IQX, DX. ו-F של X שווה 1 חלקי שורש 2 פאי, אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, F טילדה של Q, E ב-IQX ל-Q. אוקיי, זהו טרנספורם פוריה הקנוני על פי אבי פאר. עכשיו, רק רגע, בואו נראה שנייה מה אבי עשה פה. טוב, הוא עשה כמה דברים. אחד זה, תראו, אתם תראו את טרנספורם פוריה, כמו שאני כותב אותו, באופן סימטרי עם 1 חלקי שורש 2 פאי. אתם תראו אותו לפעמים עם 1 חלקי 2 פאי פה, כמו שכתבנו כאן, וכאן בלי כלום. אתם תראו אותו לפעמים עם 2 פאי פה ופה בלי כלום. זה לא משנה, זה בסך הכל כפל בקבוע. לא, זאת לא החלפת משתנים של Q. זה בסך הכל להגדיר, זה עד כדי סקאלה. הקשר, שני המקדמים האלה, המכפלה שלהם צריכה לצאת 1 חלקי 2 פאי. אבל אתה לא, זאת אומרת, איפה שמת את ה-1 חלקי 2 פאי, זה ממש לא משנה. זה דבר אחד. דבר שני, האם אני שם פה E בפלוס IKX וכאן E במינוס IKX או הפוך? זה גם כן לא משנה. זה בסך הכל להחליף Q במינוס Q. מה שכן חשוב, זה שאם כאן שמתי מינוס, פה אני חייב לשים פלוס. מה זה? נכון. הקונסיסטנטיות אומרת ששני הסימנים האלה צריכים להיות הפוכים. אבל חוץ מזה, זה לא משנה. עכשיו, אבל תסתכלו מה זה אומר. אוקיי. אם אנחנו מסתכלים על זה רגע, אז אנחנו אומרים, תראו, מה כתוב פה? הפונקציה f של x ניתנת להצגה כאינטגרל dq, אוקיי? זאת אומרת שפה, אתם זוכרים מה היה כתוב בטור פוריה? הנה, זה מה שהיה כתוב בטור פוריה. כלומר, כל פונקציה ניתנת להצגה כסכום על E ב-I, כסכום של פונקציות מחזוריות או מחזוריות עם מחזור L. ואם הפונקציה הזאת היא עכשיו פונקציה על פני תחום אינסופי, אז כל מה שקרה זה שאת הסכום הזה הפכנו לאינטגרל, אבל זה עדיין נכון. כלומר, כל פונקציה ניתנת להצגה כסכום אינסופי, למעשה אינטגרל, סכום רציף, של פונקציות מחזוריות. כלומר, זאת כפונקציה של X, הדבר היחידי שתלוי ב-X זה E ב-IQX. אוקיי. טוב, אז זה אומר, אוקיי, שלכל פונקציה F של X יש פונקציה אחות, F טילדה של Q. עכשיו, אוקיי. לפונקציה F טילדה של Q, אנחנו קוראים הטרנספורם של F של X. בואו נכיר כמה כאלה. אוקיי? פונקציה אחות F טילדה של Q היא טרנספורם, פוריה טרנספורם
של הפונקציה f של x. כשאני אומר פוריה טרנספורם, זה אומר פשוט, אוקיי, אין בעיה, קחו אותה, תעשו 1 חלקי שורש 2 פאי, אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, f של x, e במינוס iqx, dx. עכשיו, העניין הוא, תראו, אבל יש משהו אחד שכן הוכחנו. זה ש... כן. פוריה טרנספורם. אוקיי. אז עכשיו, ותראו, יש עוד משהו שצריך לשים לב אליו. שני הטרנספורמים האלו הם נורא דומים. זה טרנספורם פוריה הישר, וזה טרנספורם פוריה ההפוך. זה כמעט אותו דבר, נכון? כלומר, בסך הכל, אם אני מחליף את השמות, Q ו-X, זה אותו טרנספורם. רק שפה, כל העניין זה עניין עם הפלוס והמינוס. אז למשל, בואו נראה, מה זה... אז... מהו הטרנספורם? כלומר, אם אני לוקח, אני עושה טרנספורם פוריה, ואני עושה טרנספורם פוריה פעמיים. אוקיי? אתה מקבל, האם אתה מקבל את הפונקציה המקורית? לא. נכון. למי שראה יפה, אם אתה עושה את הטרנספורם פעמיים, אתה מקבל את הפונקציה, אבל לא את הפונקציה של x, את הפונקציה של מינוס x. אבל בואו נסתכל על זה שנייה. אוקיי, אז זאת אומרת, אם אני עושה טרנספורם פעם אחת, אז אני מקבל f tilde של q ששווה ל-1 חלקי שורש 2 פאי אינטגרל dx f של x e ב-iq, e במינוס iqx. יופי. אני לא כותב את האינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף כי קצת נמאס לי, אבל אתם יודעים שהאינטגרלים האלה הם תמיד ממינוס אינסוף עד אינסוף. עכשיו אני לוקח את הפונקציה הזאת ועושה לה שוב טרנספורם. מה זה אומר? זה אומר שאני עכשיו לוקח, אני מסתכל עכשיו על איזשהו, נקרא לזה F דאבל טילדה. ואני אפילו לא קורא לזה של Q, אלא אני אקרא לזה של Y. בסדר? מה זאת אומרת? הנה, אני לוקח עכשיו, אני מפעיל את הדבר הזה עוד פעם. רק עכשיו במקום F של X אני תוקע את F של Q. אבל שימו לב, אני צריך לעשות את האינטגרל על סמך... אוקיי, אז זה 1 חלקי שורש 2 פאי. מה? אינטגרל DQ... F טילדה שהייתה של Q, E במינוס I, Q, Y. מה? למה 1 חלקי שורש 2 פאי? תעשה תמיד. רגע, אם אתה עושה מינוס, אז למה אתה עושה זה Q ולא D? מה זה? למה אתה עושה זה Q ולא D? מפני ש... תראו, השאלה אם אני עושה פה אינטגרל DX, או DQ, או DM, או D משה, מה שאתם רוצים? תלוי רק בשאלה, שימו לב, x הוא dummy variable פה באינטגרל הזה, סוכמים עליו. שום דבר פה לא תלוי ב-x. אם אני קורא לזה q, אז גם זה q וגם זה q, וזה רצוי לקרוא לו משהו אחר, כי אפשר, כי אם נקרא גם לא q, אז יהיה יותר מדי q. זה בסך הכל, תשמעו, זה בסך הכל צורה, אני מפעיל את אותה צורה. יש לי פונקציה של משהו. הפונקציה של המשהו הזה, אני עושה לה טרנספורם פוריה. מה זה אומר? תעשה אינטגרל די משהו על אי בחזקת אי משהו. עכשיו... מה ההבדל בין הדאבל טרנספורם לטרנספורם
אין הבדל. אבל שנייה אחת, ועכשיו אני הולך לעשות את הדבר הבא, תסתכלו, אני הולך להשוות את זה לטרנספורמה הפוך. הטרנספורמה הפוך אמר 1 חלקי שורש 2 פאי, אינטגרל dq, f tilde של q, e בחזקת iqx. הטרנספורמה הפוך, הרגיל. זה אותו דבר עד כדי x שווה למינוס y. ולכן הדבר הזה והדבר הזה שווים. ואם זה f של x, אז זה f של מינוס y. כלומר, אם לקחתם פונקציה, תראו, העניין הוא כזה. אני אמנם, אני לזאת קראתי f של x ולזאת קראתי f של q, אבל אלו פונקציות בסך הכל. והבחירה שלי לקרוא לאחד q ואחד x, זאת בחירה שלי, זאת עדיין פונקציה במשתנה אחד. בואו מיד נמצא כמה כאלה, אוקיי? נעשה כמה תרגילים כדי לברר מי הם. אבל זאת איזושהי פונקציה, תגיד לי מהי הפונקציה f של x, תקבלו איזושהי פונקציה אחרת של x, של y, של q, תקראו לה איך שאתם רוצים. אבל זאת פונקציה אחרת שהיא בת זוגה. הטרנספורם שלה. ומה שמעניין זה שאם זאת הטרנספורם של זאת, אז גם זאת היא כמעט הטרנספורם של זאת עד כדי סימן מינוס. כלומר, בעצם טרנספורם פוריה הוא כמעט אותו דבר. כלומר, תעשו טרנספורם פעם אחת, תקבלו את הטרנספורם, תעשו עוד פעם את הטרנספורם, תקבלו כמעט את הפונקציה שהתחלתם ממנה עד כדי היפוך במינוס x, תעשו שוב טרנספורם, תקבלו את הטרנספורם עוד פעם עם היפוך, תעשו ארבע פעמים, בטוח תחזרו לפונקציה עצמה. כלומר, אנחנו כל הזמן, התהליך הזה הוא תהליך שבו אתם עוברים בין שני צדדים, וכל מה שלכל היותר קורה זה שאתם הופכים x במינוס x. אז בואו נכיר כמה טרנספורמים פשוטים. כן. אוקיי, אז עכשיו. בתור התחלה, אנחנו נבצע כמה טרנספורמים ממש, ביד. וגם בתרגילים הראשון או השני שיהיו לכם בקרוב, אתם תצטרכו לעשות כמה טרנספורמים באמת, לבד. ביד כדי לחשב אותם כמו שצריך את האינטגרל. אבל במבחן, או פחות או יותר מעוד תרגיל וחצי, מותר להשתמש בטבלאות של טרנספורמי פוריה. מי שבמבחן ישב כדי לחשב את טרנספורם פוריה של גל משולש, ולא ישתמש בטרנספורם פוריה של גל משולש מתוך טבלה, בזבז בערך 20 דקות סתם. חבל, המלצה שלי לא כדאי. אוקיי? אז זאת אומרת שאומנם לשיעור הזה, ולתרגיל הזה ולתרגיל האינטגרלים האלה ביד, מהר מאוד מותר, ואפילו מומלץ, לפתוח שאום, או לפתוח את וולפרם אלפא, או לפתוח מה שאתם רוצים, ולהשתמש בטרנספורמים ידועים. יש הרבה מאוד טרנספורמים ידועים. אבל בינתיים, בואו נסתכל על הטרנספורם של פונקציה פשוטה, ניקח פונקציית מדרגה. כלומר, יש לנו פונקציה שהיא הפונקציה הזאת, בין מינוס, בין 1 ל-x שווה מינוס 1 היא 1. אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה. מ-x0 עד מינוס x0, כדי שיהיה כללי, זאת הפונקציה שהיא 1. זאת הפונקציה f של x. כלומר, הפונקציה f של x היא 1 בקטע מינוס x0 עד x0 ו-0 בכל מקום אחר. איך נראה הטרנספורם שלה? מהו טרנספורם פוריה של פונקציית חלון או מדרגה? טוב, אז זה די פשוט. אוקיי, אז אנחנו אומרים, מהו f tilde של q? זה 1 חלקי שורש 2 פאי, אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף. על מה? על זה. טוב, אז אני מיד לא עושה את האינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, אלא אינטגרל ממינוס x0 עד x0, כי רק בתחום הזה זה משהו. הפונקציה היא 1 כפול e בחזקת iqx מינוס dx. אוקיי, ולכן זה שווה 1 חלקי שורש 2 פאי. האינטגרל הזה
הוא e בחזקת מינוס iqx0 מינוס e בחזקת iqx0 חלקי מינוס iq. נכון? זה סינוס, כן? אז הדבר הזה הוא, לכן סינוס qx0, בואו נכתוב את זה פה, שווה ל... אוקיי, מה יש לנו? למעלה יש לנו סינוס qx0, למטה יש לנו q, ועכשיו נוסיף פה x0, ובחוץ גם כן x0, וחסר לנו פקטור 2, ולכן במקום 1 חלקי שורש 2 פאי, זה נהיה שורש 2 חלקי פאי. הדבר הזה הוא מינוס 2i סינוס qx0. כלומר, אז אוקיי, f טילדה של q הוא זה, שאני יכול לכתוב אותו שורש 2 חלקי פאי, סינק של qx0. נכון, נכון, נכון. יש שם x0. טוב, אז מה קורה? יש, גילינו שיש קשר בין שתי פונקציות. כלומר, הפונקציה הזאת קשורה לפונקציה סינוס x חלקי x. מה? אוקיי. אז זאת אומרת ש... אוקיי, שנייה. כלומר, הפונקציה... הפונקציה הזאת בין מינוס x0 עד x0, שפה היא 1, קשורה עם זאת f של x, אז f טילדה של q היא הפונקציה הזאת. חסר שם אחד חלקי q, נכון? מה? מה, לא חסר. פונקציית סינק היא בהגדרתה סינוס, סינק של x זה סינוס x חלקי x. סינק של a זה סינוס a חלקי a ו... אוקיי. כלומר, אז וזה כאשר הגובה פה הוא שורש 2 חלקי פאי כפול x0, זה הגובה, והרוחב, הרוחב של הפונקציה הוא, מה? מה? לא, השורש, הרוחב של הלוב. איפה האפסים? ב-qx0 שווה לפאי חצי, נכון? אוקיי, אז אם ב-qx0 שווה ל... סליחה, לא, ב-qx0 שווה לפאי. אז זאת אומרת שהנקודה הזאת היא בפאי חלקי x0. במונחים של q, הרי זה ציר q. שימו לב מה קרה. קיבלנו את הדבר הבא. שתי הפונקציות האלו קשורות אחת לשנייה. זאת הטרנספורם של זאת. אוקיי, זה מה שיצא. אבל יש כמה דברים שאפשר לשים לב אליהם. אחד, הרוחב של זאת הוא x0. הרוחב של זאת מינוס מינוס פאי חלקי x0. ככל שהפונקציה תהיה יותר רחבה ב-x, היא תהיה יותר צרה ב-Q. ומכפלת הרחבים קבועה. כלומר, אם דלטה X הוא 2X0, במקרה הזה,
דלתא Q הוא 2 פאי חלקי X0, ומכפלתם דלתא X כפול דלתא Q, במקרה הזה יצא 4 פאי. נכון. המכפלה הזאת, אוקיי, שנייה, אז בסדר, זה משהו שראינו פעם אחת. עכשיו, אבל יש משהו שהוא יסודי נכון, ויש משהו שהוא כזה, אוקיי. עכשיו, תראו, בואו נראה, יש משהו, איפה הטרנספורם שלנו? כן, מחקנו אותו. תראו, אפשר להסתכל על זה כבר מכאן. או שאתם יודעים מה, בואו לא... האמת היא שמה שאני רוצה להגיד לכם זה שברוכים הבאים לעיקרון אי-הוודאות. מה? עיקרון אי-הוודאות, כן, עיקרון אי-הוודאות, הייזנברג. אתם זוכרים, איש הקשר בין תנא לאי-וודאות בתנא ואי-וודאות במרחב, ואם אני יודע איפה החלקיק נמצא, אז אני לא יודע את התנא שלו, ווואי, זה נשמע משהו מאוד מאוד קוונטי, ומאוד מאוד לא מובן. העניין הוא שתכונת אי-הוודאות של הייזנברג, שימו אותה רגע בצד, זה רק שם, תשכחו ממנה בינתיים. ראיתם פה משהו, אוקיי? ראיתם משהו לגבי הקשר בין טרנספורם פוריה של שתי פונקציות. אחת ממוקמת במרחב, סטפ במרחב. השנייה, סינוס X חלקי X, אבל ממוקמת פחות או יותר ב-Q. זאת, אוקיי, וראינו ש... הקשר ביניהם הם טרנספורם פוריה אחת של השנייה, והרוחב של האחת קשור באופן של אחד חלקי לרוחב של השנייה. כלומר, ככל שפונקציה היא יותר צרה במרחב, היא יותר רחבה בטרנספורם פוריה, ולהפך. זהו. עכשיו, האם זה קשור, או איך זה קשור לאי-וודאות של הייזנברג? זה פשוט קשור לעובדה שהייזנברג יודע לזהות את ה-Q הזה עם התנה. אם אני אספר לכם באיזשהו אופן, ועוד לא אספר עכשיו, אבל אתם תבינו עוד, זאת אומרת, גם בקוונטים תבינו, וחלק מהדברים תבינו גם כבר אצלי, שה-Q הזה איכשהו קשור לתנה, אז, זאת אומרת, אם באמת ה-Q הזה קשור לתנה, אז ככל שאנחנו מדברים על משהו שהוא יותר מוגדר ב-X, הוא פחות מוגדר במרחב. כלומר, הוא פחות מוגדר בתנה. עכשיו, טוב. אני רוצה אבל שנשים לב לעוד משהו. זה אומר... אוקיי, אז... עכשיו, בואו נעשה עוד... אבל בינתיים בואו נעשה עוד טרנספורם אחד. טרנספורם של גאוסיאן. מה השעה? אז גילינו שהטרנספורם של גל מרובע, או של פולס, סליחה, הטרנספורם של פולס, פולס מרובע, הוא סינק. וככל שהפולס יותר ארוך בזמן, אז הטרנספורם שלו יותר צר בתדר. עכשיו, לא הראיתי את זה לכל פונקציה, אני בינתיים אראה לכם עוד פונקציה אחת. בסדר? אז עכשיו... נראה, אוקיי. עכשיו אנחנו עושים טרנספורם פוריה של E במינוס X בריבוע חלקי סיגמה בריבוע. אוקיי, זאת הפונקציה F של X. כן. אוקיי, F טילדה של Q. טוב, צריך לעשות 1 חלקי שורש 2 פאי, אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף.
E במינוס X בריבוע חלקי סיגמה בריבוע כפול E במינוס I QX PX. אוקיי. עכשיו, אני עושה פה השלמה לריבוע. כלומר, אני הולך לבצע אינטגרל גאוסיאני על ידי השלמה לריבוע. אוקיי, אז זה אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, מה? פה יהיה E במינוס X חלקי סיגמה מינוס Q סיגמה, לדעתי חלקי 2, נכון? בריבוע. צריך I. מינוס או פלוס? פלוס. עכשיו תסכימו איתי, ועכשיו צריך להוסיף לדבר הזה יהיה השלמה לריבוע, אתם יודעים מה זה. יפה. מינוס Q בריבוע, סיגמה בריבוע, חלקי 4. טוב, עכשיו, לדבר הזה אני אקרא X tag. מה זה? כן. אז זה שווה ל... יהיה לנו 1 חלקי שורש 2 פאי, הסיגמה גם יצא החוצה, כי אנחנו עוברים לאינטגרל בקשר בין dx tag, אוקיי, זה יהיה פה אינטגרל dx tag, e במינוס x tag בריבוע, נשאיר בחוץ את E במינוס Q בריבוע, סיגמה בריבוע, חלקי 4, ויש לנו כאן את, מה? 1 חלקי סיגמה או סיגמה? בחוץ יש סיגמה. אוקיי. האינטגרל הזה, ממינוס אינסוף עד אינסוף, הוא שורש 2 פאי, כמה נוח. האינטגרל הזה הוא שורש 2 פאי, ולכן אנחנו נשארים עם סיגמה E במינוס Q בריבוע, סיגמה בריבוע חלקי 4. כלומר, הטרנספורם פוריה של גאוסיאן הוא גאוסיאן. דרך אגב, זאת הפונקציה היחידה שמקיימת את זה. כלומר, זאת הפונקציה היחידה שהיא הטרנספורם פוריה של עצמה. אבל אנחנו מדברים על רוחב. כלומר, אם f של x היא e במינוס x בריבוע חלקי סיגמה בריבוע, יש לה רוחב של סיגמה, אז הטרנספורם פוריה היא e במינוס q בריבוע, סיגמה בריבוע חלקי 4. מה היחס בין הרחבים? או, כלומר, הרוחב. כלומר, מה יצא? אם נסתכל פה, יש לנו, אם f של x הוא גאוסיאן שרוחבו שני סיגמה, כי הרי הרוחב של הגאוסיאן הוא סיגמה ימינה וסיגמה שמאלה, אז הטרנספורם פוריה שלו, F טילדה של Q, הוא גם כן גאוסיאן ברוחב אחר, שרוחבו... שתיים חלקי סיגמה. אבל זה לכל כיוון, זה...
מה זה? ארבע חלקי סיגמה. זה לא ממש חשוב. זה רק עניין של הגדרה. ובכל מקרה, ומה יצא לנו? אם דלתא X הוא שני סיגמה, ודלתא Q הוא ארבע חלקי סיגמה, שווה לשמונה או שתיים או מה שלא משנה, אבל זה מספר. שימו לב, זה גם תלוי בשאלה איך הגדרתי את הרוחב. אוקיי? אני הגדרתי את הרוחב, הרי רוחב של גאוסיאן, אף אחד לא אמר שצריך להגדיר אותו בדיוק בסיגמה. זה פונקציה שהיא פרופורציונית לסיגמה, אבל האם זה סיגמה או חצי סיגמה או שני סיגמה, אני לא יודע. מה? מה זאת אומרת, זה טבעי? טבעי באיזה מובן? למה לא הגובה בחצי הגובה? למה לא הרוחב בחצי הגובה? אני עונה לך, רוחב בחצי הגובה. יש לך מקסימום, אני רוצה את הרוחב בחצי הגובה. או רוחב ברבע הגובה, או רוחב בנקודה שפוגשים את האפס הראשון. תגיד לי, לכל אחד מהדברים האלה יש לפעמים סיבה טבעית לעשות אותה. הבחירה, אני לא אומר לך שהבחירה בסטיית התקן היא לא בחירה טבעית, אבל תבין שהיא טבעית ושרירותית באותה מידה. אז אוקיי, בכל מקרה מה שקרה שוב, וזה כבר כן משהו נכון, פונקציה רחבה במרחב הנקרא לו רגיל, בזמן, היא צרה בתדר. עכשיו אני רוצה, אז עכשיו, אוקיי, אז בינתיים אנחנו הסתכלנו על זה מתמטית, פגשנו איזה שהם שתי... מה זה? עדיין, לא, תשמע, הבחירה באחד, אחד זה סקאלה. מה זה אחד? לא יודע. כלומר, אחד זה בסך הכל סקאלה. כל מה שאני אומר לך זה שככל שזאת יותר צרה במרחב, זאת תהיה יותר רחבה. המכפלה של הרוחבים קבועה. ובאופן כללי, ובאופן כללי, עיקרון אי-הוודאות אומר ככה, אם נגדיר את דלתא X, נגדיר את דלתא X בריבוע, כ, או שנייה, בואו נגדיר את זה ככה, נגדיר את X ממוצע. X ממוצע זה האזור המיקום הממוצע של הפונקציה. כאינטגרל dx, x כפול f של x, ערך מוחלט בריבוע, ממינוס אינסוף עד אינסוף. למה ככה? כלומר, זה אומר שאני משתמש ב... אני אומר, הפונקציה f של x, אוקיי, איך אנחנו מדברים על, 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 על מיקום של משהו, או מיקום ממוצע? אז תגיד לי מה ההסתברות להיות בכל מיני מקומות, ונעשה ממוצע. עכשיו, העניין הוא שהפונקציה היא משהו שיכול להיות חיובי, שלילי, זה יכול להיות אפילו מרוכב. קצת קשה לדבר על הפונקציה כהסתברות. אבל הערך המוחלט של הפונקציה אומר כמה משקל יש לנקודה X. אז זאת בחירה, אני בחרתי להגדיר כך את ה-X הממוצע. כלומר, אני אומר, הערך המוחלט בריבוע של הפונקציה הוא ההסתברות שלילי. ל-X להיות באיזשהו מקום, והאמת היא שאם אנחנו רוצים לדייק, צריך לנרמל את זה באינטגרל dx של זה. זה ה-X הממוצע. ובאותו אופן, ומה הוא דלתא X בריבוע? אי הוודאות ב-X? טוב, זה גם כן... האינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, dx, x מינוס x ממוצע בריבוע,
חלקי אותו דבר. מה זה? אוקיי, תראו, אם אנחנו מתייחסים לזה כהסתברות, כהסתברות, אז זה, מה הסיכוי להיות, לזוז, על פני איזה מרחק, ואנחנו נמצאים רחוק מ-X ממוצע. זה בדיוק כמו, זאת אומרת, אם מי שזוכר משהו מסתברות, זה בדיוק אותו דבר, רק שייחסתי את הערך המוחלט של הפונקציה בריבוע להיות הרוחב. אז באופן הזה אני יכול לדבר על דלתא X בריבוע, וכמובן אני עבור F של Q, אני יכול להגדיר את Q ממוצע, זה עבור הפונקציה F של X. עבור הפונקציה F טילדה של Q, אני יכול להגדיר את Q ממוצע, ואני יכול גם להגדיר את דלתא Q בריבוע. ואני מספר לכם שאפשר להוכיח, אני לא אוכיח, אבל אפשר להוכיח די בקלות, שדלתא X בריבוע כפול דלתא Q בריבוע לעולם גדול או שווה שני פאי. תחת ההגדרה הזאת. מה שעשינו בינתיים זה ראינו את זה בשתי דוגמאות. כלומר, הטענה אומרת שבהכרח המכפלה הזאת, סליחה, לא שני, דלתא X, דלתא Q בלי בריבוע, כמו שזה מוגדר פה, אחרת הייתי צריך כך. עכשיו, הבחירה בשני פאי היא שרירותית לחלוטין. באותה מידה יכולתי לכתוב פה אחד, זה רק תלוי בשאלה של הגדרה, את הרוחב הזה, אם הייתי מנרמל אותו באחד חלקי שני פאי, אז זה אני האחד. אוקיי? כלומר, בחירת הרוחב, השאלה אם פה כתוב שני פאי, או ארבעה פאי, או שמונה פאי בריבוע, או אחד, או חצי, זה רק עניין של בחירה איפה אני מגדיר רוחב. כלומר, אם אני מחלק, זה בסדר רק לבחור לחלק את כל אלו באיזשהו קבוע. אבל החלק החשוב הוא שהמכפלה הזאת יש לה חסם תחתון. אוקיי. עכשיו, טוב, אני רוצה לסכם את מה שראינו. אני רוצה, אוקיי, אז מה שסיפרתי לכם זה שיש זוגות של פונקציות, אוקיי? זוג של פונקציות, אם אני אתן לכם פונקציה f של x, נתתי לכם. אתם רוצים, אני אומר לכם, יש לה פונקציה אחות. הפונקציה הזאת קוראים לה F tilde של Q. היא פונקציה אחרת. רק במקרה של גאוסיאן יוצאת אותה פונקציה. אבל גם שם זה לא בדיוק באותו רוחב. והפונקציות האלו קשורות על ידי איזשהו ביטוי מתמטי. אבל, ויש עוד משהו, כמו שאני יכול מאחת לקבל את השנייה, אני יכול גם, יש קשר גם הפוך. כלומר, אם אני נותן לכם את זאת, את הטרנספורם, אתם יכולים לקבל בחזרה את הפונקציה על ידי קשר מאוד מאוד דומה. כלומר, אם נתתי לכם את הטרנספורם, אז בסך הכל צריך לעשות את אותו דבר, עד כדי סימן פה ב-E ב-IQX, אבל, סליחה, לא אינטגרל DX, אלא DQ. סיפרתי לכם שיש איזשהו קשר בין הרחבים של שתי הפונקציות האלו. אבל אני רוצה שתסתכלו רגע על הדבר הזה. עכשיו, היו כמה דברים, אתם יודעים, יש את העניין הזה של, איך אפשר גל מרובע לתאר כסכום של סינוסים? ואת זה כבר סיפרו לכם, זה משהו שהתרגלתם אליו קצת, נכון? זה נשמע כזה, אוקיי, אם זה גל מרובע מחזורי, אז אני אקח סינוס אחד, זה עוד לא יהיה גל מרובע, אבל זה יהיה פחות או יותר, המחזוריות תהיה בסדר. ואני אקח עוד גל מרובע, סליחה, עוד סינוס בתדר משולש במקרה הזה, ואז הוא יסדר לי קצת את הפינות, ואיכשהו הדבר הזה יתכנס אחרי מספיק סינוסים, אחרי שאני אוסיף מספיק סינוסים, לגל המרובע שאני רוצה. אבל איך יכול להיות שאתה יכול לקחת פולס, שהוא פולס, הוא לא מחזורי, הוא לא, זאת אומרת, אין לו מחזור בכלל. הוא פולס שמתחיל
וזהו, הוא אפס בכל מקום אחר, ועדיין אתה טוען שאפשר לכתוב אותו כסכום של פונקציות מחזוריות? התשובה היא כן, אפשר, רק שהסכום הזה הוא לא סכום, אלא אינטגרל. ועכשיו השאלה היא, אבל רגע, בואו נחשוב על זה שנייה. בכל זאת, איזה סינוסים אני צריך כדי להרכיב את הדבר הזה? אז התשובה היא, אני צריך פה כל מיני סינוסים, שאיכשהו הסכום שלהם, אבל עדיין, איזה סינוסים הולכים להיות פה? אז התשובה, טוב, תגידו לי פחות או יותר, מה, נניח שזה חצי מחזור של סינוס. אוקיי? איזה סינוס זה יהיה? אז התשובה היא, זה בדיוק מה שמתאים לעיקרון אי-הוודאות. כלומר, הסינוס, אם זה חצי מחזור של סינוס, אז מה? כלומר, ו... יש שם, זה קצת יותר, זה טיפונת יותר מורכב מזה, אבל כעיקרון אתה צודק, אנחנו יכולים להתחיל להרכיב מפה, לנסות להרכיב בזה. סינוסים, אוקיי, אנחנו נתחיל לדבר, אנחנו נדבר על התכונות של טרנספורם פוריה הרבה מאוד בשיעור הבא. אני רק רוצה לסיים עם טרנספורם פוריה אחד נורא קל, וזה טרנספורם פוריה של פונקציה מאוד אהובה עלינו, פונקציה דלתא. F של X היא דלתא של X מינוס X אפס. מהי F טילדה של Q? זה קל. אוקיי, 1 חלקי שורש 2 פאי, אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, דלתא של X מינוס X אפס, E בחזקת מינוס I Q X, DX. מה זה? E בחזקת מינוס I Q X אפס, חלקי שורש 2 פאי. אוקיי, אופ, עכשיו... שימו לב למשהו אחד חשוב. זוכרים, דיברנו על עיקרון אי-הוודאות. מה הרוחב של דלתא? אפס. לפיכך, מה רוחב הטרנספורם שלה אמור להיות? אינסוף. וואלה, הפונקציה הזאת היא פונקציה שקבועה. הערך, היא אחד. כמעט אחד, היא אחד עד כדי פאזה. כלומר, הערך המוחלט בריבוע שלה הוא אחד. או אחד חלקי שני פריים. כלומר, באמת, אם אנחנו מסתכלים על טרנספורם פוריה של דלתא של X, הטרנספורם של זה הוא פונקציה קבועה. 1 חלקי שורש 2 פאי. מה זה? זה פשוט יצא מתמטית. לא, מבחינה מתמטית זה מיידי. ביצוע הטרנספורם של פונקציה דלתא הוא מיידי. עכשיו, בואו נסתכל רגע אחורה, מה, זה הטרנספורם של פונקציה דלתא? באמת, מה, כאילו, רגע, איך אני עושה אחר כך טרנספורם חזרה? איך אני עושה אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף על פונקציה קבועה? האינטגרל לא מתכנס. בעיות של מתמטיקאים. על פיזיקאים זה מתכנס. מה? סינוס. מה זאת אומרת סינוס? כאילו, זה מינוס... זה כפונקציה של Q. נכון, זה בסדר. ומה הערך המוחלט של זה? אוקיי. מה? בואי ניקח... אוקיי, זה... לא. שנייה. מהו הערך המוחלט? אוקיי. אם פה זה עבור דלתא של X, X0 הוא 0, אוקיי? אם X0 הוא 0, אז היא בחזקת... אז מה שכתוב פה זה 1. עבור X0 שווה ל-0. או במקרה הכללי... F טילדה של Q הוא כאמור E במינוס I Q X 0 חלקי שורש 2 פאי. טוב, אז ככה, קודם כל מה שאני רוצה שתשימו לב זה מצד אחד לפונקציית דלתא יש טרנספורם פוריה קבוע. זה מסתדר עם הנחת אי-הוודאות, כי פונקציית דלתא היא משהו שמבחינת רוחב הוא אינסופי אפסי, ולכן הרוחב של הטרנספורם שלו אמור להיות אינסופי רחב. מה לגבי הבעיות של אינטגרלים, אין שום בעיות, פשוט מפני שפונקציה דלתא היא לעולם לא באמת אפסית עד אפס, יש לה רוחב, סופי אבל קטן. ולכן, לטרנספורם שלה יש רוחב סופי, אבל מאוד גדול. ובגבול, כאידיאליזציה, אפשר לחשוב על כך שהיא ברוחב אינסופי. טוב, אנחנו נמשיך לדבר על פונקציה דלתא. ברוכים הבאים לעיקרון אי-הוודאות, הוא עיקרון יפה ואתם תמצאו אותו הרבה.